זה תהלוכן האורן. מי שלא יודע ולא מכיר, השערות שלו צורבות ויכולות לגרום לעיוורון. הקן שאנחנו הורדנו מעץ האורן הזה נמצא כאן. אנחנו מיד נדביר אותו. ברגע שראיתם כזה דבר נמצא על עץ אורן, פשוט צלצלו אלינו. לא להתעסק עם זה, זה יכול לגרום לכם נזק מאוד מאוד כבד, בריאותי. לא להתעסק עם זה בשום פנים ואופן. הנה כל התולעים, אתם יכולים לראות.